A TV you can control through gesture and voice. Channel 2. And that adjusts to suit what you're watching. It's the most advanced TV experience ever. D3O מאוד מאוד סטיקי, כמו ג'לי כזה, אבל ברגע שמפעילים כוח עליו, פשוט נהיה מאוד מאוד קפיצי. מה יקרה כשאני מפעילים כוח עליו, פשוט נהיה מאוד מאוד קפיצי. מה יקרה כשאני אפיל אותו, פשוט קופץ וסופג את כל האנרגיה.